כל הפרשה כאן עוסקת באדם לחברו בעניינים היום היומיימיים, כי יפתח ישבור או כי יחרש בו. או אם החיה שלך מזיקה לחיה של השני, שור נגיח שור, וכהנה וכהנה. דיני הלוואה, דיני פיקדון, אין תחום שבו אין משפט התורה, אין תחום כזה. התורה כיסתה את הכל, והרחיבה בתורה שבעל פה לפרט את הפרטים ופרטי הפרטים כפי שזכיתם ללמוד. בבא מצייה, בבא בתרא, בבא קמא, סנהדרין, הרבה מסכתות שהורדות לפרטי פרטים. וישאלה שואל, התורה זה, זה משהו מלוקים, זאת מערכת יחסים של האדם ואלוקים, להבדיל אלף אלפי הבדלות, ובכל דעת אחרת. למה רק התורה כותבת את כל הסיפורים האלה? מה זה קשור לתורה? ואנחנו יושבים כאן ימים ולילות וחודשים ושנים, ומתייגעים לבין בבא בתרא אם אח שאכן פתח חלון, או לא פתח חלון, או פתח דלת, או סגר את החניה, וכן הלאה וכן הלאה. ולזה קוראים תורה. לזה לא קוראים חוקים של שכנים וכדומה. כלומר, התורה כוללת את כל המציאות המשפטית שקיימת. ובכל היבט יש כאן את הרצון האלוקי. אם לפתוח חלון מול השכן או לא, מה זה קשור לדת? מה זה קשור לאמונה? מה זה קשור לעולם הבא? מה זה קשור? התשובה היא כן, קשור ובדרך קשור. כי בתורה שבכתב ושבעל פה יש גילוי הרצון האלוקי בכל דבר. גילוי הרצון האלוקי. להבדיל מכל דת שאוסרת במיסטיקה, ברשמות, אני לא חושב שלא יודעים איזה כלום, אבל <laughs> זה הנושא. הרי יש כאן נקודה מאוד מאוד עקרונית. אנחנו מברכים בחתונה בחר ראשונה, שהכל ברא לכבודו. פירושו כל דבר שקיים בעולם, הוא לא נברא במקרה, וצריכים אחרי זה איך להסתדר איתו. האדם לא גר בבית במקרה. הוא בהחלט יכל לגור כמו הדוב, והאריה, והחתול, והציפור בחוץ, מה הבעיה? איך הוא יצר לכולם אור שמסתדר טוב. יש להם אורות, יש להם פרוות, כל חיה כמו שהיא. אז למה בן אדם לא יוכל להיות ככה? לא רק בן אדם צריך בית. עם קירות, עם חלונות, שום מה צריך את זה? התשובה זה רצון השם שאתה עכשיו תפעל בבית ככה וככה, כמו שאמרנו צעדו בתחילת המסילת ישראל. הנה האדם לא בא לעולם אלא לעמוד בניסיון. אז הקדוש ברוך הוא יצר מערכת חיים של ציוויליזציה כדי שבה באותה מערכת הוא ייבחן אם הוא ממלא רצון השם. לא דווקא תפילין וציסית ושופר, אלא הפוך, דברים שנראים לא אוכלין, מה זה קשור לדת? אם הדלת שלי ככה או החלון שלי ככה, זה קשור לדת? התשובה כן, זה אותו שולחן ערוך אורח חיים ויורה דעה ואבן עזר וחושן משפט. אלה המשפטים אשר טסים לפניהם. לנו אין את הפריבילגיה, כמו שלכל העולם בעולם, להחליט מהם מה החוקים. אין לנו את הזכות הזאת. להם יש. לגויים. יחליטו היום ככה, מחר ככה, לפני 200 שנה ככה, קדומה. כי אלוקים העניק להם את הסמכות. בזה שבשבע מצוות בן נוח, הוא חייב אותם לבנות מערכת חוקים, אבל איך שאתם רוצים. יהיה מלך, יהיו בחירות, יהיה דמוקרטה, יהיה רפובליקה, לא משנה. יש לכם מחוקק כשאתם החלטתם. ולכם לציית לו. ולא, תבנו מערכת עקיפה, משטרה וכיוצא ודבר. לנו אלוקים לא נתן לזה. ויש כאן היבט מאוד מאוד חשוב ועמוק. חשוב ועמוק. יש פילוסופיה הנקראת אנרכיה. פירושו אין, אין שליט ואין נשלט. איש הישר בעיניו יעשה. מי אתה שתכתב לי מה שאני אעשה? בגלל ש-90% מהכנסת, מהפרלמנט, מאותו גוף שקיים באותה תקופה באותה מדינה. יכתיבו לי מה לעשות? ואז היה נוצר מצב של כאוס, של הרס. שעליו אמר רבי חנין, הסגן הכוהנים, בתחילת פרק שלישי, נצרכת אבות, הווה מתפלל בשלומה של מלכות. שילולי מורה של מלכות, יש את ראו חיים בלאו. כלומר, המשטר, השלטון, החוק, הם מצרך נחוץ וחיוני לבני אדם, אין כמוהו. החיות לא צריכות את זה. הם קיבלו את הנורמות האלה בתוך האינסטינקטים. הנמלה יודעת מה היא צריכה לעשות וגם הדבורה. אגב, זה לא עכשיו הזמן להיכנס. עד היום זה לא מובן לחוקרים. אין, אין מובן. יש מצבים שבקן גדול של נמלים יש מיליונים. תרמיטים בונים קן כן מעל פני האדמה וזה יכול להגיע ל-300 קומות. עם משטר הדוק. מי מנקה, מי מסדר, עם מיזוג אוויר, עם, עם חדרי לידה, עם הכול. מי שולט על זה? אותו דבר הכוורת של הדבורים. מערכת מאוד מאוד מסודרת, מי שולט? שלא תטעו לחשוב שיש שם מלכה. אין מלך, יש מלכה. גם אצל הדבורים, גם אצל הנמלים. זה סתם מטאפורה. היא היחידה שמולידה, היא יותר גדולה הדבורה הזאת, גם הנמלה גדולה והיא מטילה ביצים. אבל לא שהיא מחלקת הוראות, מחלקת פקודות וכדומה. זה לא דומה למילה מלך אצל האנשים, הוא השליט, הקובע, המוביל, לא. לכן אין להם פתרון, הכל דופק טוב מהמנצח על התזמורת. וזה לא ענייננו ברגע זה, אבל זה עובד. רק האדם יש לו יצר הרע. ושמע צריכים משטרה ובית משפט, כי יש לו יצר רע. לחיה אין יצר רע. אי לכך מה שקוראים היום ה-DNA, האוטומציה בגוף של החיה, הוא מנחה אותה לפעול בצורה והכל מערכת אחרת נעולה. היא לא יכולה לשנות. אז היא לא צריכה לא משטרה ולא בית משפט. זאת מערכת אוטונומית. איך זה עובד לא יודעים. ככה זה. האדם, הוא צריך את המערכת של החוק. וחוק הוא נושא כפייתי. אז תעשו לכם מה שאתם מבינים. משפטים בעל יד האו"ם. אמרנו פסוקי דה זמרה בבוקר. משפטים בעלי דאום. הגוי אין לו את פרשת משפטים. הוא לא חויב בה והיא לא נגלתה לפניו. את התורה שבכתב הוא איכשהו קורא. תורה שבעל פה הוא בכלל לא יודע. לא עשה הכן לכל גוי. אלוקים לא נתן לכל הגויים מערכת. צריכים להבין מה אנחנו אומרים בתפילה רבותיי, לא לדקל עם סתם מילים. לא עשה אחר. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, <coughs> לא יצא לכם גוי. כלומר כל העניין הזה יחפור בו ולא יחפור בו, אפתח קלון או לא, כל מה שלמדתם בתחילת מסכת בבא בתרא ובהמשך של וריאציות שונות בכל תחומי האדם. זה הכל הרצון האלוקי, ולכן זה נוצר. לא יש לאדם בתים וצריכים לפתור את הבעיות של השכנים, ולכן יש חוקים, מתי מותר לפתוח חלון, מתי אסור לעשות. זאת הבנה מסולפת. עובדה שכל החיות יודעות מתי לפתוח את החלון. ולא באינסטינקט. הנה האדם נועד לעמוד בניסיון. ואמר פעם החזוניש, שאלו אותך מה בן אדם צריך לעשות בעולם. הוא אמר לעבור את ה-70 שנה בלי להתחכך במישהו אחר. בלי להסתבך, זה המבחן. כמו שמורה נהיגה לוקח אותך למבחן, אם אתה נוסע הכביש טוב, או אתה משתלשף עם מכונית בימין ומכונית בשמאל. ואז כמובן אתה לא מקבל את הרישיון. עברת טוב, נהגת, לא השתפשפת, לא חנית על מישהו, לא טיפסת, התרחת, גם לא רישיון. אלה המשפטים אשר טוסים לפניהם. בא רצון אלוקי, והשליט. את האדם על הטבע, אבל בכל תחום שהוא השליט אותו, הוא שם לו מעקף. ולכן אותה מנרכת של מצוות. שים לפניהם. אז כשבן חופר בו ברשות הרבים הוא עובר על העברה, כמו שהוא אוכל לבלה, כמו טריפה. כי התורה אוסרת עליו לחפור ברשות הרבים זה לא שלו. כי התורה אוסרת עליו לשיר בור פתוח, כי יפתח ישבור כי יכרה. כי הוא עלול בכך להזיק אחרים. ברור מאליו, שבאותה מידה כשאדם נוהג, הזהירות היא לא רק כדי שהוא לא ייפגע או לא יפגע אחרים. הזהירות היא כי אלוקים ככה ציווה. הבן אדם שיש לו אמונה, ככה זה. סיפר לי הנהג של הרב אלישים, זכור לדבר, שהוא לא נתן לו לעבור שום עבירה, אפילו לא לחנות איפה שאסור. אפילו לזה. והוא היה אומר שחוקי התנועה, הרב אלישים, זה בדיוק כמו חוקים של שולחן ערוך. כלומר, ואחר והם נעשו. לא מסיבות פוליטיות. אלא לשמור על האדם ועל רכושו, אז זה הרצון השם. כלומר, זה תחום של מומחיות. לא מדינים חברתיים, פוליטיים וכדומה. אז המצווה שלי, ונשמרתם לנפשותיכם, היא דאורייתא. המצווה, תסתכלו, קהילות יעקב, הסטייפר, אפילו בהתחלה בבא קמא, יש סימן. האם מותר להזיק ולשלם? אני אזיק ואני אשלם. הוא דן בזה. או לא. התורה אוסרת עליך להזיק, כמו שאוסרת עליך לכל חזיר. אין הבדל. זה הסימן הראשון, של כאילו תעקוב במקמה. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. וכאן נגיע המבחן שלך. האם כשיש סכסוך, אתה פונה לערכאות, למערכת שיפוט אחרת? כי אתה לא רוצה להיות כפוף למערכת השיפוט של אלוקים. כאן מגיעה ההתבטלות של האדם לחוקי תורה. שיש לה את ההיגט שלה, לתורה יש את ההיגט שלה, וכל תחום מתחומי האחרים, לכאן ולכאן. למשל כותב החזון איש בספר אמונה וביטחון. כולכם יודעים שיש איסור להשיג גבול. להשיג גבול פירושו להיכנס לתחרות ולפגוע בפרנסה של השכן. אם כאן יש בית מרקחת, אל תפתח על ידו בית מרקחת. וכדומה. כי הפרנסה לא תספיק לשניהם, תלך למקום אחר. ועל זה יש קללה חמורה. ארור משיג גבול רעהו, ואמר כל העם אמן, זוכרים לפני שנכנסו לארץ ישראל? והנה בגמרא שאתם למדתם, כתוב שיש תחום אחד שמותר לעשות תחרות. איפה שיש תלמוד תורה, גן ילדים, מקום חינוך, מותר לפתוח קונקורנט, מתחרה. ולמה? כי קינאת סופרים תרבה חוכמה. ביהדות הדבר החשוב ביותר זה החינוך. החינוך. מעל לכל. ולכן יש כאן את התחרותיות, מי שמכיר את המילה מתחומי המסחר והכלכלה. אם כן אומרת ההלכה שכאן אין את המונופול, את הזכות של הבלעדיות על האזור הזה, אין דבר כזה. מיוחד זה, מה עכשיו היה? בן אדם היה לו גן ילדים, היה לו תלמוד תורה, וכדומה. הרבה ילדים, יש פרנסה, מקבל מכל אחד שכר, יש פרנסה. והנה בא איזה בחור צעיר, פתח עוד שם תלמוד תורה, עוד איזה גן ילדים. קצת יותר טוב, קצת יותר משופר, והרבה ילדים עברו מהבית ספר הקודם אליו. פתח האיש ההוא בטרוניה. יש לו אישה, ילדים, שמונה ילדים, וצריך פרנסה, ועכשיו הבחור הזה פתח כאן מתראות, נעשה גבול. נו, באו אנשים טובים לעמוד לצידו. לצידו. הוא מבוסס, הוא הרבה שנים כאן, על זה הוא חי ומשפחתו חיה. איך אתה בחור צעיר בא, חצוף ועושה ו... החליטו שאותו אדם מבוגר, ותיק, שיש לו את התלמוד תורה, הוא נרדף. על ידי אותו בחור צעיר חדש. ויצאו על עזר לפגוע, לגרש, לסגור את העסק, את התלמוד תורה, את הגן ילדים שלה, חדש. כותב חזוניש. הם רודפים. אם שולחן ערוך כתב, אם הגמרא פסקה, שבתחום הספציפי הזה ורק זה מותר להתחרות, מותר לו לא לפתוח. ההוא יפסיד? שיהיה יותר טוב. לא מצליח. תפתח מכולת, תלך למקום אחר. אז אותם אנשים שחושבים שהם מגיני הצדק והיושר והמשפחה והילדים, הם רודפים של האיש החדש. הווי אומר, מי רודף את מי לא קובע המוסר האנושי, לא הסנטימנטים, לא תלוש משכורת, אלא שולחן ערוך. הוא קובע מי. וכשבן אדם פועל בהתאם לאמות המידה של שולחן ערוך, הוא הצודק. ולא רגש ומחשבה ושכל של אנשים שונים, הכל הפוך. כלומר המוסר נבנה על פי ההלכה, ולא ההלכה על פי המוסר. ביהדות ההלכה היא הכל, אלא המשפטים אשר טסים. הקדוש ברוך הוא קובע, קוראים לזה הצדק האלוקי. ולכן תראו, בכל הגמרות שאתם מכירים, בכל הפוסקים, הגמרה תגיע לתיקון. ואתם תראו מקרים שנפסק, פטור בידי אדם, חייב בידי שמיים. אתם תשמעו על מקרה של גרמה בנזיקים ונזיקים וכדומה, מה זה בא להגיד? רבוי גרמה, כלומר אם אדם גורם בעקיפין נזק ולא באופן ישיר ותוקפני. אז אי אפשר לדון אותו בבית דין. אלא בשמיים יענישו אותו. כדאי לו להסתדר לבד עם הנפגע. אם הוא לא יסתדר איתו לבד, מה שמע בקבלון זה יותר גדול. אבל אין בית הדין מתערב. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא יאציל לו סמכות. כאן אנחנו מגיעים לשאלה הראשונה, הפילוסופיה של המשפט. מי הציל לך סמכות כזאת? זה הטענה האנרכיסטית. מי סמכה? אז אנחנו אומרים, הגוי קיבל את הסמכות, על ידי שבע מצוות בנוח. תראו, ברמב״ם וברמב״ן בסיפורים שלכם. כתב הרמב״ם שלמה שמעון ולוי הרגו את כל שכם? כי על פי שבע מצוות בנוח הם היו חייבים לשפוט את שכם, גם אם הוא מלך. ומשעה שלא שפטו, כולם חייבים איתה. כי בן נוח שעבר על אחת מהמצוות, כותב הרמב״ם שלו, שאיפה הוא חייב מיתה? ולכן הם הרגו אותו. והרמב״ן חולק, יש שם רמב״ן ארוך. יש בתשובת חתם סופר, במה נחלקו שתי אבות העולם הרמב״ם ארוך. תשובה שלמה. כלומר, זה שהגויים חושבים חוקים, הם קיבלו הצלת סמכות. אם לא, אז היה אסור להם. כי מי שמך לאיש שר ושופט? מי אתה שתגיד לי בגדליו אחר מה לעשות? יש רק אחד שמוסמך, בעל הבית. מלך במשפט ימיד ארץ, מלך מלכי המלכים. כלומר, גם אותם פרלמנטים בכל העולם, או מלך, יהיה אשר יהיה, הם פועלים תחת האצלת סמכות, ככה קוראים לזה. המוסמך, במשפט הבינלאומי קוראים לה ריבון, גם בשפה שלהם. אז אם זה מלך, אם זה פרלמנט, לא משנה כל תקופה וכל זמן. אז אלוקים ציווה אותו לבנות חוקים ולציית להם גם הוא. אבל עם ישראל זכר את עם ישראל אמר, אני בעצמי כותב לכם מה תעשו, ועל זה תעמדו למבחן, וזה הניסיון שלכם. הווי אומר, כל מצווה של בן אדם לחברו היא גם מצווה של בן אדם למקום. לכן הניסיון לומר שיש מצוות באדם לחברו ויש מצוות באדם למקום, זו תפיסה מוטעית. מוטעית. הכל זה של המקום. הכל זה של הקדוש ברוך הוא. רק שיש מצוות שמתייחצות בינך לאלוקים, קוראים לזה הפולחן, תפילין, ציצית, שופר, ויש מצוות שמתייחסות להיגד החברתי, האישי, וכדומה, וזה אותה מצוות של השם. נמצא שבן אדם שהוא גוזל, הוא לא רק עובר על זה שהוא עושה רע לשני, גונב לו את הכסף, או מרביץ לו, וכן הלאה וכן הלאה. הוא עובר באותו זמן על מצוות לא תעשה. וכך גם כאן אדם שמכה את השין יעבר עליו, לא יוסיף פן יוסיף וכדומה. זאת התורה אשר שם משה. ואותה מצווה כוללת גם את מערכת השיפוט, הנה כאן. אלא המשפטים אשר טסים לפניהם. כשיש סכסוך ואין חברה שאין בה סכסוכים, חייב להיות, ככה זה טבע האדם. אז באה המצווה איך ת, תפתור את הבעיה כמו שגם אצל הגוי ובכן אותו ריבון העם יחליט על ידי בחירות על ידי מה שיהיה מי הוא אותו ריבון שהוא יקבע להם את החוקים וידאג לביצועם ולכן גזל נפצע כללך והגמרא בשולחן נכון גזל גוי אסרו דאורייתא אסור ליהודי לגנוב מהגוי אפילו לא פרוטה. כי המצווה שלא תגזול כוללת לא את כולם. ואם אתה גוזל מיהודי ואותו דבר מגוי אתה עובר אליו דורייתא כמו שאכלת חזיר. לא תגזול. לא תגנובו. וכן הלאה וכן הלאה. אלה המשפטים. כלומר ההיבט על מערכת המשפט הוא שונה לחלוטין. גם בבררת המשפט, אתה עכשיו מקיים את רצון השם, כמו מתי שאתה מניח פילין, או מתי שאתה תוקע שופר. ולכן התורה כוללת הגדים בכל מצב. גם בן אדם לעצמו. פירוש, לפי ההלכה אסור לבן אדם לחבול בעצמו. אסור לו. כפי דין תורה אסור לו לריבות בעצמו. אסור לו להתאבד. האחד דמכם את ראש נפשותיכם", מי שמאבד את עצמו לדעת, רחמנא ליצלן, הוא נקרא רוצח. אבל הוא יגיד, רגע, לא הזקתי לאף אחד. זו הייתה תפיסה של גויים, שאיזה אוכל להזיק לאחרים. שאתה כביכול בעל הבית על הגוף שלך. ולכן, הרבה גויים, סובלים בבית חולים, אתם יודעים מה זה רצח בתוך רחמים. הוא יגיד לרופא, לאחות, לככה, תנתק אותו ממכשירים, שייתן לו איזה כדור קטן וכדור רוצה למות. לפי התורה זה אסור. כי האני אמיתי שלך זה הנשמה, זה לא הגוף. זה לא הגוף, הוא לא הפרטנר. הגוף מתחלף כל היום, יש מטאבוליזם. היד שאתם רואים אותה עכשיו היא לא הייתה כאן לפני שנה. היא יד חדשה לגמרי. ומי שממונה עליה זאת הנשמה. אז כמו שהנשמה צריכה לדאוג שהיד הזאת תקשור תפילין, שיד ימין תקשור ליד שמאל תפילין, או אם הוא היתר שיד שמאל תקשור לימין. אז ככה אותה מערכת, היד הזאת אסור לה לגרום נזק, ליד השנייה אפילו לעצמה. וזהו היבט דתי. כל מושג שהוא בחיים של ה-24 שעות, של הכפול 365 יום, יש לו את היבט מה שהם רוצים. ולכן אם אתה בונה דירה ואתה רוצה לפתוח חלון, אתה צריך לשאול את השולחן ערוך, מה דעתך על זה? ואתה כל, לא כל כך בקיא, תלך לתלמיד חכם. מה אתה שואל אותו? האם השם מתיר לי לפתוח חלון או לא? לא אם העירייה תעשי לי רפורט. זה למדתם בתחילת בבבא בתך, איזג ראייה. ומזה התפעל אפילו הרשע בלעם. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אמרו חז"ל, תראו ברש"י רע שאין פתחי מכוונים, כי זה נקרא איזה ראייה. וזוג של עשר גריה זה בדיוק כמו איסור של נבלה וטרפה וחזיר. כי זה רצון השם וזה רצון השם. החושן משפט תקף בדיוק כמו, כמו אורח חיים, כמו אבן עזר. כלומר התפיסה של להגיד הוא בן אדם טוב מצוות אדם למקום, דתי, שתי תפילין, כוונות. אבל בן אדם לחברו ככה מזלזל, שפשף את המכונית מכאן, וזה כזה כאן, זו טעות יסודית. כי גם כל המצווה של בן אדם לחברו, היא מצווה דתית. אז כמו שבן אדם אומר לשם ייחוד קוד שבריחו, וכדומה וכדומה, לפני שהוא מניח תפילין או ציצית וכדומה, הוא צריך להגיד אותו דבר גם בן אדם לחברו. שכשהוא נעזר לא לשפשף מוכנית של מישהו אחר, כי זה רצון השם לא, לא ככה. שאני לא אעשה את זה. כי אם לא כן, אלוקים היה בורר אותנו כמו הנמלים והציפורים ואני יודע מה. תסתכלו <laughs> <סתכלו> פה. תסתכלו <סתכלו> פה. פה. בשמיים שבאות להקות של ציפורים, נודדות. מיליון, שתי מיליון ביחד, השמיים אתה לא רואה כאלה. בלי סוף, ראיתם? תקלתם פעם? שוב הרוב עיני חברות הציפורים. ראיתם פעם תאונה בין ציפור לציפור? רק כמה מטוסים בשדה תעופה, כל יום יש כמעט תאונה וכמעט זה וככה וככה. ועם רדארים ועם מגדל פיקוח ומה לא. ואתה מחכה למחאה חצי שעה שלנו, נו? רואית פעם ציפור בך ככה, חצי דקה לאברהם, ואין לה מגדל, ואין לה פיקוח, ואין לו כלום, וזהו, ולא פגע אף פעם באבירת. נו, אז מה, אלוקים לא יכולים לעצור לנו גם ככה? עושה ככה. אז מה היה לי ניסיון? אם הייתי עושה ככה ועולה ולא פוגע באף אחד, זה לא לי ניסיונות. אבל האדם בא רק לעבוד בניסיון. ולכן כל הדיני בין אדם לחברו, מקיפים אותו כל 24 שעות. החל מבית אדם לאשתו, ילדיו, שכניו, חבריו וכדומה, וכל המציאות כולה זה רצון השם, אלה המשפטים אשר טסים לפני. וגם בהסתכלות, לפני ולא על כוכבים. ואפילו ישראלים שדנים קראנו כאן מרש"י. ואפילו במקרה זה חוק מסוים של הערכאות של האדם זהה לדין של התורה אתה עובר עברה חמורה. הרגע שאתה הולך לאריה כזאת. עד כדי כך שקרא לרמב״ם שולח יד בתורת משה. למה? כי אתה לא מבין מה אתה חי בעולם. כמו שבן אדם לא יכול להחליט איך הוא יעשה את התפילין. איש אחד יגיד, תראה. דווקא עשיתי כאלה תפילין עגולות, אז הרבה יותר יפה הם אמרו באותה לי. זה משהו כזה, אתה משוגע. אבל למה? אני דווקא שמתי אותן פרשיות, אז מה אם זה כזה משולש, מרובה וכדומה. דווקא, אני חושב צבע כחול יותר יפה. כזה כמו הדגל ככה. הלכה למשה מסידאי תפילין רובעות. הלכה למשה מסידאי תפילין שחורות. אז תבין שגם הלכה למשה מסידאי לאיזה בית משפט אתה הולך, לאיזה חוקים אתה עושה, למי אתה נותן כבוד. הוא מראה שאם אתה הולך אצל הגוי, אצל האחרות, אתה מבזה את התורה. אתה מייקר, הוא מכל אל שם שמיים, האווירה הכי חמורה. לצערנו, אני רוצה להדגיש, אנחנו יכולים לראות היום אנשים שנראים חרדים, קוראים לעצמם חרדים והם הולכים לאכול. לא יודעים שבכך הם עוברים את העבירה הכי חמורה בתורה, כי כתוב בגמרא, ציטטתי לכם, חילול השם זה העבירה הכי חמורה. <coughs> הכי חמורה. ולפי שולחן ערוך הוא נמצא בנידוי. ואדם שהולך לאכול הוא בנידוי. למה? אלא המשפטים אשר טוסים לפניהם. וכמו שאיזה צבע התפילין אתה לא מחליט לבד, ואיך יראה שופר אתה לא מחליט לבד, יש לך שורן ערוך, כך גם לזה יש לך שורן ערוך. בכל תחומי החיים, בכל דרך הדרך, חזון איש כותב שמנעוריי הורגלתי. שכל מעשה שאני עושה, אני מתייעץ קודם עם ארבע חלקי שולחן. לכן צריך לדעת ולהבין, שגם בתחום הזה, איך להישפט, מתי להישפט, איך לעשות, מה לעשות, הכל צריך להתייעץ עם תלמידי חכמים. ולא לעשות מה שכל מיני אנשים יגידו לך, יסבירו לך, ימצאו לך כל מיני סיפורים. שאין להם שום סרטים. ש... וכל ש... דרכיך דעהו, אומר הפסוק, והוא ישר רוחותיך.